טוב, אז אתמול דיברנו, אתמול היה יום ההילולה של הבעל שם טוב הקדוש, שהשתלב עם היום הילולה של דוד מלך ישראל. אז כידוע, יום הילולה של צדיק, זה תמיד אני מזכיר בשם הרב אליהו, הרב אליהו כותב שגם אם באותו יום לא הגענו לצדיק, אז יש לנו צורה של מנורה. מנורה יש לה קנה במרכז, שלוש קנים מימין, שלוש קנים משמאל. אז אפשר להגיע שלושה ימים לפני ההילולה, ואפשר להגיע גם שלושה ימים אחרי ההילולה. אפשר לדבר מדברי ההילולה, שלושה ימים אחרי ושלושה ימים לפני. אז גם היום אפשר ללכת הביתה, להדליק נר, לעילוי נשמת הבעל שם טוב הקדוש, לעילוי נשמת דוד מלך ישראל, ויהי רצון שזכותם תגן בעדנו ובעד כל ישראל אחינו. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ישמור את כל החיילים, ילכו לשלום, יחזרו לשלום, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם גם ישמור את כל עם ישראל. צריך לדעת, כתוב בספרים הקדושים, הנשמה של הבעל שם טוב הקדוש, זה נשמה שהיא מאוד מיוחדת שירדה לעולם. אז מה השורש? אז ככה כתוב בספרי החסידות, היה איזה יהודי אחד שנקרא יהודי הצפתי, בעיר צפת. היה צדיק נסתר. בגיל 13 התגלה אליו אליהו הנביא, ואמר לו, תשמע, שלחו אותי משמיים אליך, ושלחו אותי לגלות לך מתי הקץ, מתי יבוא משיח צדקנו, אבל בתנאי אחד, אני בא ואני מגלה לך. מה התנאי? תגלה לי למה שלחו אותי אליך. מה עשית שזכית להתגלות אליהו, ועוד שגם יגלו לך מתי הקץ? אומר לו, מחילה. כתוב שבן אדם שעושה את הדברים לכבוד השם, שיעשה אותם באסתר, וזה לשם שמיים אמיתי. אז אם לא תגלה לי את הקץ, ולשם שמיים אמיתי שלי יישאר, אני מעדיף את לשם שמיים. אל תגלה לי, ואני לא רוצה להגיד לך מה עשיתי. אליהו הנביא חזר, כי לעומת שבא, לא גילה לו את הסוד, ובשמיים נהיה רעש גדול. ואותו יהודי, הוא המשיך לעבוד את השם, בעצנה לכת עם אלוקיך, בשקט בשקט. אחרי המאה ה-20, כשהוא הגיע לבית דין של מעלה, אמרו, איזה יהודי קדוש, תמים, טהור, איזה נשמה גבוהה בעולם, אבל היא הייתה נסתרת, אף אחד לא ידע ממנה. אז היא צריכה לחזור לעולם. והנשמה הזאת תחזור לעולם, וכשהיא תחזור לעולם, היא כבר תגלה ותאיר ותפיץ את תורת השם, את אהבת השם, את הכל. ואותה נשמה, זה הנשמה של הבעל שם טוב הקדוש. הבעל שם טוב הקדוש הוא ידוע בתור השם של אור שבעת הימים. הוא היה בתקופה של אור החיים הקדוש. כדי שנבין מה זה בעל שם טוב, אנחנו כולנו מכירים את אור החיים הקדוש. אז אור החיים הקדוש, הבעל שם טוב הקדוש ביום שבת, בזמן סעודה שלישית, הוא בא ליטול ידיים. וכשהוא בא ליטול את הידיים ובא לברך, הוא נתקע ליד ענת לרבע שעה. תלמידים שלא יודעים, הבעל שם טוב יש איתו כל מיני עניינים, כל מיני דברים. אחרי שסיים, אמר להם, קבע הנר המערבי. מי זה הנר המערבי? זה אור החיים הקדוש שנמצא בארץ ישראל, נפטר מן העולם. עכשיו, זו תקופה בלי וואטסאפים, בלי טלפונים, בלי כלום, וזה יום שבת גם. אז אין תשדורת בכלל. אמרו, טוב, אם הבעל שם טוב אומר, הוא יודע. כעבור יומיים הגיע בשורה, נפטר אור החיים הקדוש. מתי הוא נפטר? בדיוק בזמן שאמר הבעל שם טוב הקדוש. שאלו אותו, הבעל שם טוב, איך אתה יודע? אמר להם, יש סוד בנטילת ידיים שעושים, שרק בן אדם אחד בעולם יכול לדעת אותו. אני ניסיתי, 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 אף פעם לא הגעתי לסוד הזה. וברגע שהסוד הזה התגלה לי, והוא התגלה לי בזמן סעודה שלישית, הבנתי שאור החיים הקדוש נפטר, ולכן גילו לי את הסוד. תראו מי זה בעל שם טוב, ותראו מי זה אור החיים. מסופר שאם היו נפגשים שניהם, הם ניסו להיפגש. לא צלח בידם. אם היו נפגשים שניהם, היו מביאים את משיח צדקנו. הבעל שם טוב ואור החיים הקדוש. היו מביאים את משיח צדקנו. הבעל שם טוב הקדוש, הוא נולד בי"ח אלול, חי באלול, זה הלידה שלו. כשאבא שלו הוליד אותו, אבא שלו היה בן 100. בגיל 100 הוליד אותו, אבא שלו היה בן 100. הוא התייתם מההורים שלו בגיל צעיר, הוא היה בכל מיני מגוון של תפקידים הוא שימש. הוא היה עוזר למלמדי תינוקות, הוא היה שוחט, הוא היה ענב, היה מתבודד שנים ביערות, בשדות, בהרים. התבודדות, כולנו כשאנחנו אומרים התבודדות, אנחנו אומרים רבי נחמן. רבי נחמן זה הנין של הבעל שם טוב הקדוש. אז ההתבודדות, כל תורת החסידות, כל השורשים של החסידות, מתחילים בבעל שם טוב הקדוש. אנחנו מכירים חסידות חב"ד, חסידות ברסלב, חסידות בלז, חסידות ויז'ניץ, חסידות, חסידות, חסידות קוסוב. יש כל מיני חסידויות. מה השורש של כל החסידויות? שורש כל החסידויות זה הבעל שם טוב הקדוש. שורש הכל זה הבעל שם טוב הקדוש. הבעל שם טוב הקדוש, התורה החדשה שהוא הביא לעולם, לא תורה חדשה,
הוא בתקופתו, תכף אנחנו נקרא ונלמד ונראה, או, ברוך הבא בשם הטוב, באת בדיוק עם הבעל שם טוב הגעת. היה תקופה אז בעם שמי שלמד תורה, אלה היו גדולי החכמים, והיו את פשוטי העם שלא היו כל כך בעניינים. הבעל שם טוב, הבעל שם טוב שהגיע לעולם אמר שצריך לחבר בין השניים. אין דבר כזה תלמיד חכם גדול, ואין דבר כזה בן אדם פשוט. הם חד המחתה. גם הבן אדם הפשוט הזה, יש לו נשמה גדולה וטובה בעם ישראל. אז הוא היה מתבודד שנים ארוכות בין קיטוב לקוסוב. עד גיל 36 הוא הסתיר את המעשים שלו, והוא עשה את עצמו עם הארץ. והיה עליו לחץ להתגלות, להתגלה כבר, שיכירו אותך. עד גיל 36 הסתיר את עצמו, אף אחד לא הכיר מי זה הבעל שם טוב הקדוש. מגיל 36 הוא עבר להתגורר בטלוסט ומשבוז'. הוא היה, כמו שאמרנו, מייסד החסידות. הוא היה מקובל מעשי אמיתי. הוא היה בעל מופת, היה עושה נפלאות, היה בעל רוח הקודש. המתנגדים היו לו רבים רבים רבים. בראש המתנגדים שלו עמד מי אם לא פחות או יותר, הגאון מווילנה. זה היה ראש המתנגדים לבעל שם טוב. החסידות זה תורה מסוימת. המתנגדים אומרים צריך ללמוד, לא צריך לבזבז את הזמן על יותר מדי במרכאות, לשמוח. אז זה שני שיטות, זה שני שיטות שמתחברות אחד לשני. אם אבא שלו היה רבי אליעזר, אמא שלו הייתה שרה, הייתה מיילדת בעיירה אוקופ. הילדים שלו היו לו שניים יחידים, היה לו בן ובת. היה לו בן, הבן היחיד שלו, רבי צבי הירש, והייתה לו בת שקראו לה אדל. אדל זה ראשי תיבות, אש דת למו, זה אדל. אש דת למו. היום אומרים אדל זה אין דומה להשם גם. ברוך השם, גם טוב. אשתו זה הרבנית חנה, אחותו של רבי אברהם גרשון מקוטוב. רבותיו זה אחיה השילוני. אתם זוכרים שלמדנו עליו בהקשר של רבי שמעון בר יוחאי? אז אחד מרבותיו זה אחיה השילוני. איך זכו לילד כזה צדיק? אז שימו לב לסיפור שהוא מתחלק לשניים. ההורים שלו זכו לצדיק כזה כי אבא שלו שמר על הקדושה ועל הטהרה שלו לאורך שנים רבות. והסיפור הוא ככה. אבא שלו הוא איזה יום נחטף על ידי הטטרים. אלה היו קניבלים של אותה תקופה, ומכרו אותו לעבד לאחד משרי הצבא. הוא נמכר עבד לשר צבא. עם הזמן הוא למד את השפה של אותה ארץ שהוא היה שמה, והוא שירת את השר הזה בנאמנות. כשהשר היה חוזר, היה מוריד לו את הנעליים, היה שוטף לו את הרגליים. יום אחד הוא רואה רבי אליעזר, ככה קראו לו לאבא של הבעל שם טוב, הוא רואה כי הפנים של השר אינם כתמול שלשום. הפנים שלו נראים שהם כאילו מוטרדות כאלה. אז הוא קצת הרגיש בנוח ללחוץ עליו, אמר לו, מה יש לך? אמר לו, תשמע, הטילו עליי לכבוש איזה מקום, והמקום הזה הוא בעייתי. קשה, קשה מאוד לכבוש אותו, אני לא יודע איך אני אעשה את זה, אני יכול ליפול בקרב הזה. רבי אליעזר הלך הצידה, עמד בתפילה, התפלל לקדוש ברוך הוא, מהשמיים גילו לו תכסיסים. הוא סיפר לצער, אמר לו, תשמע, כדי לכבוש את העיר, אתה צריך א', ב', ג', ד'. אמר לו, איך אתה יודע? אל תשאל שאלת. ככה תעשה. ובאמת, הלך וכבש את העיר. אז המלך שאל את שר הצבא, מאיפה אתה יודע את התכסיסים האלה? אמר לו, יש לי איזה עבד, אל תשאל. הוא גילה לי את התכסיסים האלה. אמר לו, עבד, גילה לך את התכסיסים האלה? המלך לקח מיידית את רבי אליעזר הזה, אבא של הבעל שם טוב, והפך אותו למשנה למלך, הסגן. אמר לו, בן אדם שיודע ככה תכסיסי מלחמה, שוטף רגליים, אתה הסגן שלי. ולאחר מכן שהוא ראה שהוא בן אדם טוב, פנים מהירות, בן אדם חכם, אמר לו, בוא חביבי, אתה לא רק הסגן שלי, יש לי בת גם, אני רוצה שאתה תתחתן איתה. רק מה? הוא היה נשוי כבר. חטפו אותו כשהוא נשוי. וחיתן אותם, והבת רואה שהוא לא מתקרב אליה. אישה יפה, הוא לא מתקרב אליה. אמרה לו, תשמע, לא נעים לי לשאול, אתה רואה בי משהו לא טוב? אתה מתרחק ממני כאילו אני מוקצה. למה אתה לא מתקרב אליי? אז רבי אליעזר אמר לה, אם את תבטיחי לי ותשבעי לי שאת לא תספרי את מה שאני מספר לך לאף אחד, אז אני אגלה לך. היא הייתה, בכלל עכשיו, נשמע לה מעניין. אז היא הבטיחה לו, ואז הוא סיפר לה שיש לו אישה בעיירה אחרת. והטטרים חטפו אותו, וככה הוא הגיע לפה. אני נשוי, לכן אני לא יכול להיות בחברתך. היא שמה ככה, נשמע לה מוזר. הגויים האלה, אז מה אם הוא נשוי? בסדר, נו, מדי פעם. אבל זה היהודי ככה שומר על הטהרה, על הקדושה שלו, והוא מכבד את אשתו עוד ככה מרחוק. מה, היא תגיד משהו? היא יודעת בכלל איפה הוא נמצא? היא התרגשה,
התרגשה מאוד. איזה יהודי, איזה גבר, שומר אמונים. בו במקום לקחה מזוודה ומילא אותה באבנים יקרות, ביהלומים, בכסף, בזהב, פיצצה אותו. זהו מסודר לדורי דורות. נתנה לו את המזוודה, אמרה לו, לך לשלום לאשתך, אתה משוחרר. הרשמת אותי, לך לשלום לאשתך, אתה לא חייב לי כלום. תודה רבה. אז הוא עלה על ספינה, וכשהוא היה בספינה, אז האנשים שם שמו לב, הבן אדם לא עוזב את המזוודה. צמוד למזוודה, צמוד למזוודה, לא עוזב את המזוודה. הם הבינו שיש במזוודה משהו שהוא כנראה שווה. שדדו אותו. הלכו ושדדו אותו. מסכן היה שנים בגלות, ואחרי שעזב את הגלות, לפחות חזר עם כסף, אז גם את הכסף שדדו ממנו. אז הוא חזר לעיירה, עני וחסר כל. אפילו פחות ממה שהלך, עני וחסר כל. ובכל זאת, הוא עמד בכל הניסיונות שהיו לו. חטפו אותו, מכרו אותו לאבן. הוא ויתר על המעמד שלו, יכל להישאר שם, היה משנה למלך, נשוי לנסיכה. זהו, מסודר לכל החיים. הוא ויתר על הכל, ויתר על בת המלך, ולמרות כל הצרות שפקדו אותו, וגם גנבו לו את המזוודה בסוף, לא היה לו שום תלונה כלפי הקדוש ברוך הוא. שום תלונה לא הייתה לו כלפי הקדוש ברוך הוא. כשחזר, הוא ראה את אשתו עדיין ממתינה לו. דרך אגב, הבעל שם טוב הקדוש אומר, שיוויתי השם לנגדי תמיד. מה זה שיוויתי השם לנגדי תמיד? זה פירוש מופלא של הבעל שם טוב הקדוש. הבעל שם טוב אומר, שיוויתי זה מלשון שווה, שוויון. שיוויתי השם לנגדי תמיד. לא משנה מה קורה לך, אם הדבר הזה הוא טוב, או חס ושלום הוא פחות טוב, שיוויתי. הכל מעט השם יתברך והכל לטובה. שיוויתי מלשון שוויון, השם לנגדי תמיד. הכל מעט השם והכל לטובה. זה שיוויתי. ככה כותב הבעל שם טוב הקדוש. וכשהוא חזר, הוא ראה שאשתו עדיין ממתינה לו. בשמיים פסקו לו שבזכות המעשים שלו, יזכה לנשמה גבוהה עד מאוד. אבל השטן רצה להעמיד אותו בעוד ניסיון. אמר, רגע, מה אתם ממהרים לתת פה נשמות קדושות גבוהות בארץ? בוא ניתן לו עוד ניסיון. רבי אליעזר, אבא שלו, זה שעכשיו שחררו אותו, היה מכניס אורחים מאין כמוהו. היה ממש, כל שבת היו אצלו איזה 20-30 אורחים לפחות. היה מכניס אורחים בשפע. אז אמר השטן, בוא נעשה לו ניסיון. איזה ניסיון? הגיע בעצם יום השבת, עני. השטן בא בדמות עני, והוא יושב על השולחן, והוא משחק בפלאפון. לא היה פלאפון אז. אבל הוא עשה כל מיני פעולות של חילול שבת. ואלה באים להעיר לו, ואומר להם, רבי, ששש, אל תגידו לו כלום. בן אדם אחר מה אומר לה, אני, מחילה, אתה לא רואה שזה בית ששומר שבת? מה אתה עושה פה פעולה של חילול שבת? רבי אליעזר לא מעיר לו. בא בסעודה השנייה, עוד חילול שבת. בא בסעודה השלישית, עוד חילול שבת. והוא בא עם הפקלאות שלו, וזה הכל ביום שבת, מחלל שבת בפרסיה. רבי אליעזר לא אומר לו מילה, אומר לו תשב, אומר לו בכבוד, אומר לו תאכל, קיבל אותו במאור פנים, הוא לא הקנית אותו, לא דיבר איתו מילה על חילול השבת, עד רבה ירח אותו עוד יותר טוב מהרגיל. אחרי שעמד בשתי הניסיונות האלה, הם זכה רבי אליעזר, והוא זכה לנשמה של הבעל שם טוב הקדוש, שקיבל אותה ממי? מהיהודי הצפתי, נשמה גבוהה ומורמת. והבעל שם טוב הקדוש, הוא התייתם מאבא שלו ואימא שלו בגיל צעיר, הרי אבא שלו הוליד אותו בגיל 100. ומכבר מי שהיה כבר קטן, הבעל שם טוב התנהג בפרישות, עסק בקבלה מעשית, הרב שלו היה אחיה השילוני, והוא גם זכה ללמוד מאליהו הנביא, שהוא גם זכה ללמוד מאליהו הנביא זכור לטוב, ויש הרבה סיפורים שהוא היה גם, הוא זכה לעשות תחיית המתים, אותות ומופתים, כל מיני דברים. אחרי גיל 36, אחרי שהוא התגלה, התחילו לנהור אליו מכל רחבי רוסיה ופולין. אחד מעיקרי תורתו היה הדבקות, חיבוק היקום ומלואו והידבקות ביוצר הכל, עבודה ותפילה בהתלהבות והתפעלות. לית אתר פנוי מיניה, ככה כותב הזוהר. אין מקום שהוא פנוי מהקדוש ברוך הוא, בכל מקום אפשר להתפלל, בכל מקום אפשר לזעוק לקדוש ברוך הוא. ככל שהייתה תורה מרבה ככל שהוא התפרסם יותר, המתנגדים עלו איתו. ככל שהוא מפורסם יותר, יש עוד יותר מתנגדים שראו בבעל שם טוב, תשאירו טוב, את מחריב היהדות. באותה תקופה אמרו, זה מחריב היהדות. למה? כי באותה תקופה הייתה את תנועת ההשכלה, והייתה את התנועה של שבתאי צבי. כל אחד קם וחשב שהוא גילת העולם והוא משיח, אז אמרו, הנה קם עוד אחד. עוד אחד מופרע שרוצה להחריב את היהדות. ובראש המתנגדים עמד לא פחות ולא יותר הגאון מווילנה. קודש קודשים בעצמו, הגאון מווילנה, שגם החרים את החסידים, עשה עליהם חרם. וידוע, כשהנשמה שלו ירדה לאוויר העולם,
שהנשמה של הבעל שם טוב ירדה לאוויר העולם, הקדוש ברוך הוא הבטיח לשטן שירבו המתנגדים שלו כדי שהוא לא יחזיר את כל העולם בתשובה, כי הוא יכול להחזיר את כל העולם בתשובה. אחד הסיפורים על הבעל שם טוב, שהוא עשה עליית נשמה באחד מהעליות שלו, עשה עליית נשמה, והוא הגיע להיכלו של משיח. ושאלתם משיח, מתי קעת אמר? מתי יגיע אדוננו ומורנו כבר? ויגאל אותנו מכל הצרות וכל האיסורים וכל הקסמים והבעיות? אמר לו, כשיפוצו מעיינותיך החוצה, כשהתורה שלך תתחיל כבר להתפרסם ולהתפזר ברחבי העולם, זה סימנים לבוא משיח. ואנחנו רואים את הקץ הזה מגולה היום. כל תורת החסידות, אם זה טניה שאנחנו לומדים בעל הטניה, ואם זה כל החסידות שאנחנו לומדים היום, כל שורשי החסידות, זה הבעל שם טוב הקדוש. והיום ברוך השם שנפוצה החסידות, זה סימנים לגילוי משיח. כשיפוצו מעיינותיך החוצה. מסופר שפעם אחד הגיע דוקטור מפורסם לדוכס שבעיר. הדוכס התפאר בשבחי הבעל שם טוב הקדוש, ואמר, תשמע, יש לי פה יהודי אחד, לא יודע מאיפה הוא יודע, אבל הוא חריף ובקי מאוד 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 ברפואות. שהוא שמע דוקטור, והיה דוקטור מפורסם, אמר לו, תביא אותו לפה, בוא נראה מי זה, בוא נכיר אותו. כשהגיע הבעל שם טוב, שאל אותו הדוקטור, האם אמת שאתה בקי ברפואה? הרב אמר לו, כן. שאל אותו, איפה למדת? אז הרב צחק ואמר לו, מהקדוש ברוך הוא, משם למדתי. שאל אותו הרב, האם אתה מבין בדופק האדם? אומר לו, כן. אמר לו, אז קח את הדופק שלי ותבדוק אותו, ותאמר לו, ותגיד לי מה החיסרון, מה החיסרון שלי. בדק אותו הרופא ומרגיש שהדופק לא סדיר, משהו מוזר פה. אומר לו, איך אתה חי עם דופק הזה? מוזר, הוא לא מתקתק כמו שצריך, פתאום אין דופק, יש דופק, עולה, יורד. אומר לו, מה זה? מה הולך פה? מה החיסרון? אבל אומר לו, אני לא יודע, יש פה איזה בעיה, אבל לא יודע מה הבעיה, לא יודע להצביע לך מה הבעיה. הבעיה הייתה שהוא היה כחולת אהבה אני. היה דבוק בקדוש ברוך הוא. זה היה הבעל שם טוב הקדוש. וכשהגיע, ולאחר מכן הבעל שם טוב, הוא בעצמו בדק את הדופק. אמר לו, יופי, אתה בדקת את שלי, לא מצאת? תן לי רגע לבדוק את שלך. נתן לו את היד, בודק את הדופק, ואז הוא פונה לדוכס, והוא שואל אותו, תגיד לי, האם מהבית שלך נגנבו תכשיטים וחפצים כאלה וכאלה? אומר לו הדוכס, כן, לפני כמה שנים, זה בדיוק מה שגנבו לי, מאיפה אתה יודע? אמר לו, לך לאכסניה, איפה שזה הדוקטור המפורסם מתארח, תפתחו את התיבה שלו ותמצאו שם את כל החפצים בשלמותם. מיד שלח הדוכס את האנשים לאכסניה ומצאו בדיוק את הכל, כל מה שהוא גנב. מי זה הגנב הגדול? זה הרופא הגדול. לקח את הרגליים שם וברח משם בחרפה ובוז. בעיר מז'בוז', איפה שהיה הבעל שם טוב הקדוש, היה עשיר אחד גדול, שהלב שלו לא היה שלם עם הבעל שם טוב. קשה לקבל, בן אדם מצליח גם, קשה מאוד לקבל. ואצלו היה מלמד אחד, למדן מופלג, בעל מידות, ובכל דרכיו היה משכיל, וגם הוא הלך בדרכי בעל הבית שלו, והרחיק את עצמו מהבעל שם טוב. ואם הגביר לא היה חשוב בעיני הרב, אז הנה רצה מאוד לקרב את המלמד לעבודת השם. למה? הוא ראה בו כלי מוכן לקבל כל טוב, אבל עם כל רצונו הטוב, הוא לא ידע איך ייפול הדבר. למה? כי היה הדבר רחוק ממנו מאוד. ובעל הבית היה שומר עליו שמירה מעולה. וככה נמשך הדבר זמן רב, ולא קרב זה אל זה, היה איזה חץ ביניהם. עד שבא בעל החלומות ופרץ את המחיצה. איזה בעל חלומות ואיזה מחיצה? אז מעשה שהיה כך היה. בליל שבת אחד חלם המלמד שהוא הולך ומטייל בחוצות העיר מז'בוז'. ובלכתו ראה ארמון אחד נאה, מעודר בהידור שאין כמותו. הוא תמה מאוד, מה זה הארמון הזה באמצע העיר, ארמון מפואר, ארמון גדול. עד היום לא ראיתי אותו, אני פה שנים, איך פספסתי את הארמון הזה? ארמון גדול, מפואר. וכל כמה שהרבה להסתכל בו, ככל שהוא מסתכל בו יותר, הוא מתפעל יותר. הוא אומר, וואו, איזה ארמון זה? אמר בליבו, כל זה אני רואה מרחוק. וזה הוא רואה מרחוק, בוא אני אכנס יותר קדימה. אני אראה את חומר הבניין, את הגודל שלו, את השערים, את החלונות, בטח מפואר. אני אראה את ההדר המלא שלו, את הציורים שיש בו, כל זה הוא רואה מרחוק. וכאשר התקרב ונתן לליבו ליופי המלאכה, התפלא מאוד, בראותו בכל שטח קטן חוכמה רבה. מלאכת מחשבת שרק חכמי לב יודעים לעשות מלאכה כזאת. אמר, וואו, הבית בנוי לתפארת, כל חלק בבית בחוכמה אחרת. כל חלק, כל פינה בבית בנו אותה במחשבה. אבל מחשבה, מחשבה, לא סתם מחשבה. ונפשו קלטה לדעת, אמר, אם זה אני רואה מבחוץ, וזה החיצון, וזה השיש, אז הוא, מה הולך פנימה? אז הוא רצה להיכנס.
לפתע ראה חלון אחד פתוח, אז הוא ניגש לראות מה בפנים. הביט וראה את הבעל שם טוב הקדוש, וכל החבורה הקדושה שלו מסובין לשולחן, והבעל שם טוב יושב בראש השולחן ואומר דברי תורה. הוא שמע קצת מהדברים, התלהב מאוד. רץ אל הדלת, פתח אותה ואמר, אני עכשיו אכנס פנימה. עד עכשיו שמעתי מהחלון. אבל על הסף מבפנים עמד משרת ששומר על הפתח. וכאשר דרכה, רק דרכה רגלו על הסף, דחף אותו המשרת ולא הניח לו להיכנס פנימה. אמר לו, אתה לא נכנס בפנים. לא הניח לו להיכנס. הצטער המלמד צער רב. למה? כי הדברים שהוא שמע שיוצאים מפי הבעל שם טוב הקדוש, הלהיבו אותו מאוד והוא רצה לשמוע אותם בכל נפשו. אז מה הוא עשה? הלך ועמד ליד החלון. אמר, אם לא מכניסים אותי מהדלת, אני אשמע מהחלון. איתה אוזנו ושמע את כל הדברים הקדושים. וכשסיים הבעל שם טוב הקדוש לדבר, הופ, המלמד הזה התעורר מהשינה שלו. וראה, וירא והנה, חלום. כל זה היה חלום. ותפעם רוחו, כמו שכתוב על פרעה, ותפעם רוחו, שביקש לחזור על דברי התורה ששמע, הוא רואה שהם מתוקים מדבש. איזה דברי תורה יפים, איזה דברי תורה טובים. ומרוב מתיקותם, הוא חזר עליהם פעם אחת, ופעמיים, ושלוש, עד שמרוב שהם היו מתוקים, הוא נרדם עוד פעם. נפלה עליו תרדמה, שוב. והוא ישן עד הבוקר. הבוקר העיר, המלמד קם ממשכבו, וזכר את החלום בבירור גמור. בדרך כלל החלומות שוכחים אותם. או שזוכרים פרטים, זוכרים כל מיני נקודות. הוא זכר הכל בבירור גמור, מההתחלה ועד הסוף, עם כל המתיקות של התורה ועם הכל. וכשבא, כשבא לחזור על דברי התורה ששמע, הוא לא ידע לעלות בפה שלו שום דיבור. הוא הבין הכל וידע, אבל להוציא אותם מהפה, לא יכל, פתאום שכח אותם לגמרי. הצטער מאוד. למה הקדוש ברוך הוא השכיח ממני את כל דברי התורה המתוקים האלה? היה מבולבל. עד עכשיו זכרתי. רציתי להגיד, פתאום שכחתי. אז מה הולך פה? כשעמד להתפלל, הייתה תפילתו תרופה בפיו. כי הוא חושב כל הזמן, מה קורה? מה אמרו בחלום? מה עם הדברי תורה? סעודת שחית ישב על יד השולחן, היה הפוך. ראה אותו בא לבית, שואל אותו, הלו, מה יש לך? אתה נראה הפוך, מה קרה לך? מה יום מיומיים? לא ענה לו כלום. חזר ואמר, אם חלמת חלום לא טוב, בוא נעשה לך הטבת חלום. נביא שלושה אנשים, חלום טוב, שלום טוב, ונעשה לו הטבת חלום. חלמת טבע חזית, נעשה לך הטבת חלום. אני רואה שנפשך ניסרת, מה הבעיה? אבל הוא יושב ושותק, בול העץ. נגמרה הסעודה, רצה ללכת אל הבעל שם טוב. אבל הוא נזכר בחלום שהמשרת דחף אותו החוצה. לא נתן לו להיכנס. אז הוא אומר, אם זה קרה בחלום, לך תדע מה יקרה במציאות. איזה ג'אברים עומדים שם, לא ייתנו לי להיכנס. וככה ישב כל היום, והיה בצער גדול, ולא ידע מה לעשות. בסעודה שלישית, יושב הבעל שם טוב הקדוש עם החבורה הקדושה שלו, וכשהגיעה השעה לומר תורה, אמר, לכו אל המלמד שיושב בבית הגביר הידוע, אותו מלמד, ותגידו לו שעכשיו יבוא לכאן. עכשיו תקראו לו שיבוא לכאן. שמעו המסובים והתפלו מאוד. למה? ידעו כולם שהוא מתרחק ממנו. לא רק הוא מרחיק את כולם ממנו. זה מהמתנגדים הגדולים של הבעל שם טוב הקדוש. אבל אם הבעל שם טוב חסיד טוב, מה זה? עושה בדיוק מה שהרב אומר. הרב אומר, הולך, לא שואל שאלות. שלחו איש אל בית הגביר להגיד למלמד שהבעל שם טוב קורא לו, שיבוא אליו מיד. וכאשר בא השליח ואמר שהבעל שם טוב קורא לו, מיד הוא קם ממקומו, כאילו נשך אותו איזה נחש, דילג על השולחן, רץ כמו משוגע, ונכנס לבית המדרש. ומצא את הבעל שם טוב יושב על השולחן עם כל החבורה הקדושה שלו. והוא מתחיל לומר דברי תורה. הקשיב המלמד קשב רב ושמע את כל הדברים, איזה דברים הוא סיפר, איזה דברי תורה הוא אמר, כל מה שהוא אמר בחלום. כל מה שהוא אמר בחלום הוא אמר עכשיו בסעודה שלישית. ולא חיסר אפילו דיבור אחד. אומר, וואלה, שמעתי את זה כבר. שמעתי בדיוק הכל, אחד לאחד. עמד ושמע ברוב עניין את הזמן, וכשקילה לדבר, איך שסיים הבעל שם טוב דבר תורה, הוא נפל והתעלף. המלמד הזה נפל והתעלף. ניגשו אליו כולם, שפכו עליו מים, וכשהתעורר, שב הרוחו אליו. אמר לו הבעל שם טוב בבדיחות הדעת, לו היית שומע דבר חדש ומתפעל כל כך, אז הייתי מבין. אבל אתה שכבר שמעת את הדברים האלה, הוא לא דיבר איתו בכלל, פעם ראשונה רואה אותו, אבל אתה ששמעת את הדברים האלה בלילה, וכבר אחרי זה שיננת אותם פעמיים ושלוש, על מה כל הרעש הגדול? אין בזה חידוש, אז על מה התעלפת?
כל המסובים שישבו סמוך לבעל שם טוב, שמעו מה הוא מדבר ולא הבינו בכלל איזה לילה, מה הוא מדבר. איפה הוא שמע? פעם ראשונה. אנחנו שומעים את הדברי תורה האלה. רק המלמד ידע מה מדבר הבעל שם טוב הקדוש. אז ראה והבין את הגדולה ואת הקדושה של הבעל שם טוב הקדוש, הוא ידע מאת השם הייתה זאת. ככה זימנו אותי, שהוא התקרב לבעל שם טוב הקדוש, ומאותו היום התרחק מבעל הבית שלו, ויצא מביתו ובא אל הבעל שם טוב הקדוש ונהיה חסיד גמור של הבעל שם טוב הקדוש. מסופר על עשיר אחד גדול שהוא התגורר גם כן בעיר מז'בוש. אותו עשיר קראו לו רבי ליפה מאוסטרה, ככה קראו לו. ובנוסף לזה שהוא היה עשיר גדול, הוא גם היה תלמיד חכם גדול, שהמגילת יוחסין שלו הגיעה עד המהרשה מאוסטרה, אחד מגאוני עולם. ורבי ליפה היה מגדולי המתנגדים על הבעל שם טוב הקדוש. הבעל שם טוב היה לו עבודה קשה, היה לו הרבה מתנגדים. בבית המדרש התפלל ולמד, התרכזו כל הלומדים, כל המתנגדים. ככה, מתנגדים, ככה אומרים ביידיש. והיו צוחקים, על מה היו צוחקים? על מה היו מסתלבטים? על כל הסיפורי נפלאות שאמרו על הבעל שם טוב הקדוש. איך שהוא אומר לעגלון שלו, תיסה ופישט, פתאום הוא מגיע מרוסיה, קופץ לארץ ישראל. כל מיני סיפורים שנשמעו להם מוזרים כאלה. אז היו צוחקים על זה. פעם בפעם היה הולך רבי נחמן מהורדנקה. רבי נחמן מהורדנקה זה הסבא של רבי נחמן מברסלב. אז הוא היה הולך מדי פעם להתפלל שם, כדי להוכיח ושיחדלו מהמדרכים שלהם. מה אתם מתנגדים על הרב שלי? בוא תראו מי הוא, בוא תראו מה הוא. ותמיד היה מתווכח עם רבי ליפה ומביא לו ראיות מחכמי התלמוד והמעשים מבעלי הזוהר, ומראה לו שכל מעשה רבו מרומזים ונמצאים בתורה הקדושה. אבל ללא הועיל, הוא המשיך לדבר וללעוג על הבעל שם טוב הקדוש. דרך אגב, הבעל שם טוב הקדוש, תקראו, כשקוראים את ההיסטוריה חושבים חסידות זה ריקודים. בעל שם טוב הקדוש יודע את השס, ידע את השס, למדו את השס, ראשונים, אחרונים, רמב״ם, למדו הכל לעומק, אין משחקים. זה לא... זה אנשים שלא מבינים, חושבים שחסידות זה ריקודים. ממש לא, ממש ממש לא. חסידות זה דרך. אז פעם בערב פסח, בשעת אפיית המצות, המנהג של הבעל שם טוב הקדוש היה בעצמו עומד ואופה את המצות. לפתע הפסיק רבנו את עבודתו ופתאום רץ לשוק. לא אומר כלום. התלמידים שידעו שכל המעשים של הבעל שם טוב זה ברוח הקודש, אין שום דבר סתם, התחילו לרוץ אחריו. וכשהם הגיעו לשוק, ראו שהרב שלהם, הבעל שם טוב, מדבר עם איזה כומר, לא פחות ולא יותר, מדבר עם איזה כומר גדול. כולם פחדו מפני הכומר הזה, למה ידעו שהוא צורר ושונא יהודי אנטישמי, והבעל שם טוב מדבר איתו. התקרבו התלמידים לעבר הרב, ואז הם שמעו אותו שהוא פונה לכומר ואומר לו את המילים האלה. הייתכן לעשות עוולה כזאת? ככה הוא אומר לו. להעליל על היהודים עלילת דם? למה הכנת את הפגר להשליח לבתי ישראל? חג הפסח, מה אומרים? היהודים מופיעים מצות וטובלים אותם בדם, בדם של נוצרים. אמר לו, יא רשע, אתה הרגת איזה, לא הרגת ילד, הרגת איזה פגר ורצית להשליך אותו בבית של יהודי. הכומר אמר לו, חס ושלום. דיברו ככה ונפרדו. בביתו של רבי ליפה שמחה רבה. השולחנות ערוכים כל טוב, בני הבית מסביב. לפני שהתחיל ליל הסדר, הוא נזכר שבמרתף שלו יש חבית קטנה של יין שהוא שמר אותה לפסח, ומהיין הזה היה לוקח לארבע כוסות, יין מיוחד, ככה היה לוקח לארבע כוסות. והוא ירד למחסן, וכשהוא הגיע הוא ביקש מאשתו, והיא לקחה נר דולק וירדה למרתף. כשהיא הגיעה סמוך לחבית, היא ראתה לידו פגר. מהבעלה צעקה בקול גדול עד שכל הבית הזדעזע, היא צעקה וכולם נלחצו. רבי ליפה ובני ביתו שמעו את זה, ירדו בבהילות למרתף וראו במו עיניהם את הפגר, פגר שהושלך שם. רבי ליפה החליט להיפטר מן הפגר ולסרוק אותו מחוץ לבית. מה זה יעשה בתוך הבית שלי? זה יסריח. הוא יצא לחוץ כדי למצוא את המקום המתאים ביותר לסילוק הפגר, והנה הוא רואה גויים שעומדים מסביב לבית, כבר מחתרים את הבית. כנראה הם שומרים שאני לא אסלק את הפגר, ככה הוא חשב. הוא חזר לבית שלו ואמר להם, אנחנו במצב קשה, זהו, התלבשו עלינו, רוצים להעליל עלינו עלילות. כשהם הבינו שקלטה אליהם הרעה, הוא פנה לאשתו ואמר לה, תשמעי, מה נשאר לנו? לכי לבעל שם טוב. אתה מתנגד, הכי גדול שלו. לכי לבעל שם טוב הקדוש ותשאלי מה עושים. בהתחלה, ככה אמרה לו אשתו, תלך לבעל שם טוב.
אשתו אמרה לו, תלך לבעל שם טוב, תשאל אותו, מספרים עליו סיפורי מופת, מה נשאר לך כבר? לך אליו. אמר לה, מה פתאום? אני מגדולי המתנגדים, איך אני אלך עכשיו עם הזנב בין הרגליים? אבל אמרה לו, תשמע, אנחנו בצרות צרורות, מה נשאר לך כבר? אין לך מה להשיג, תלך אליו. אשתו אמרה לו, הבעל שם טוב הוא צדיק מפורסם, והוא בטח לא ייקום ולא ייתור, מספרים שאהבת ישראל בוערת אצלו בקרביים. ומה לך לעמוד בשעת צרה זו שסובבים אותנו כל הגויים האלה, וממילא עבדנו, כולנו עבדנו, לא יישאר מאיתנו זכר. לך כבר, תוריד את הראש שלך, ולך לבעל שם טוב הקדוש. שמע את זה, אמר, ניצחה אותי אשתי, צודקת. הלך לבעל שם טוב הקדוש. כשהוא יצא, סיבבו אותו הגויים, וישר בדקו ומששו אותו שהוא לא מחביא כלום, כי הרי הם תפרו לו את כל התיק הזה, ראו שיצא בלי כלום. חלק מהגויים נשארו שם, חלק התחילו לעקוב אחריו, לראות מה הוא עושה. כשהגיע לבית הבעל שם טוב, הוא נכנס לבית ומצא שם קהל גדול של חסידים שבאו מרחוק, כי רצו לחגוג את כל חג הפסח עם הבעל שם טוב. רבי נחמן מהורדנקה רואה, והנה נכנס רבי ליפה. אומר, וואה, הוא חושב בליבו, מה יכול להיות? זה המתנגד הכי גדול, הוא בא לחגוג את ליל הסדר עם הרב שלי. וואו, זה באמת משיח, זמן משיח. כנראה בא כדי לצחוק, בשביל מה הוא בא? הוא בא לעשות מינו צחוק. הוא לא בא לחגוג ליל הסדר, הוא בא לעשות צחוק, וכבר חשב לגשת אליו ולשוחח איתו. אבל רבי ליפה לא עצר אצל החסידים, ניגש ישר לבעל שם טוב, והתחיל לבכות. ובבכי גדול הוא מבקש, רבנו תסלח לי, אני כרגע נמצא בצרה צרורה, צרה גדולה, השליחו במרתף את הפגר, וכבר העמידו שומרים, ואני מבקש רבנו תציל אותי ואת כל המשפחה שלי, רוצים להעליל עלילת דם, ואחרי הלילה הזה לא יישאר מאיתנו זכר. והחסידים נוכחים שוב עין בעין ברוח הקודש של הרב, ומבינים על מה רץ הרב לכומר הזה, ואמר לו, פגר, שמה פגר, עכשיו הם מבינים מה היה שם. אומר הבעל שם טוב הקדוש, בשיא הניחותה ובשיא הרוגע, אמר לו, גש לביתך, תכף אני אבוא, ואני אסלק את הפגר. ככה אמר לו הבעל שם טוב. אחרי שנכנס רבי ליפה לביתו, לקח הבעל שם טוב את רבי נחמן מהורדנקה, ויצאו לבית רבי ליפה. הגויים מסתכלים ורואים את כל המעשה, שרבי ליפה חוזר לבית שלו, ואחריו נכנסים שני יהודים, את הבעל שם טוב הם זיהו מיד, למה אפילו הגויים הכירו אותו, אבל הם לא הצליחו לזהות את רבי נחמן מהורדנקה, לא ידעו מי זה, כי הוא היה עטוף במעיל שמכסה את הראש שלו, כי שם בחוץ היה שלג והיה קור, אז הוא חיסה את הראש שלו עם המעיל. ירד הבעל שם טוב למרתף, וניגש אל הפגר, פגר זה היה לא חיה, זה לקחו ילד נוצרי ורצחו אותו ואמרו נעליל את זה על היהודים. בא הבעל שם טוב, לחש לו באוזן, אומר לו קום. אמר לו קום, מה זה קום? הוא מת, רצחו אותו, מת, אומר לו קום. והנה רבי ליפה ומשפחתו נוכחו לראות תחיית המתים בעיניהם. הוא קם על הרגליים, עטפו הבעל שם טוב במעיל של רבי נחמן מהורדנקה, ויצא החוצה עם הפגר הזה שלפני רגע היה מת, יצא איתו עטוף. ורבי נחמן נשאר על הסדר אצל רבי ליפה, ובעלל של ההגדה כולם הרגישו יציאת מצרים ממש. אז הנה סיפור על הבעל שם טוב הקדוש, שגם הבעל שם טוב הקדוש מסופר עליו שהיה מחיי מתים. עוד סיפור, מעשה באישה חסוכת בנים שהגיעה לבעל שם טוב הקדוש, והיא בכתה לפניו שיברך אותה, עוד הרב תברך אותי, אין לי ילדים. אז ברך אותה הבעל שם טוב הקדוש, והבטיח לה באותה שנה תלדי בן. נשא האישה הביתה, כעבור 9 חודשים בדיוק ילדה בן. עברו 2 ימים, החליטה להביא אותו לפני הבעל שם טוב הקדוש. ולאחר מכן נסו בני הזוג לביתם, לא עברו כמה ימים, לא עלינו, הילד נפטר לבית עולמו. שוב חזרה האישה אל הבעל שם טוב הקדוש, והפעם היא באה אליו בתלונות. אמרה לו, אדוני, הרגת לי את הילד. ככה אמרה לבעל שם טוב, אדוני, הרגת הילד. אמר לה הבעל שם טוב, תתאפקי מלבכות, ותשמעי את הסיפור שאני מספר לך, ואחרי זה תביני את כל המהלך של בורא עולם. אמר לה, מעשה במלך אחד שלא היו לו בנים. ופעם אמר המלך ליועץ שלו, תן לי עצה לצרה הזאת שאני חסוך בנים. אין לי ילדים, אתה היועץ שלי, תן לי עצה שיהיו לי ילדים. אמר לו היועץ, אין מי שיכול להשיע את המלך, רק היהודים. אני, העצה הכי טובה שאני יכול להגיד לך, לך ליהודים. ליהודים הפתרונים, הם חכמים בהכל. באסטרונומיה, במתמטיקה, באנגלית, בטילים, בפגזים, בילדים, בהכל הם חכמים. לך תשאל אותם. אמר המלך, אם יוכלו היהודים להושיעני מצרה זו מוטב, ואם לא, אני גוזר עליהם גזירת גירוש ומגרש את כולם מהעיר. אני לא משאיר פה אף אחד. לשם הגזירה,
התחלחלו היהודים מאוד, גזרו תענית ואמרו תהילים, בחו, התחננו לקדוש ברוך הוא, ונשמה אחת קדושה באה לפני השם בעולמות העליונים, והיא ביקשה לבוא לעולם התחתון ואמרה, אני יהיה הבן של המלך כדי להציל את עם ישראל מהצרה שלהם. אני ארד, אני יהיה הבן, אני אבלל, אני יהיה הבן שלו, וככה היה. באותה שנה נפקדה המלכה, וליהודים הייתה אורה ושמחה, זהו, אין גזרת גירוש. הילד גדל ונעשה בחור, והיה בחור חכם, היה לו מוח חריף, הוא עשה חיל בלימודים, וכל מה שלימדו אותו לא מספיק. סיים ללמוד, אני רוצה עוד, מתמטיקה, פיזיקה, אסטרונומיה, כל דבר שמלמדים אותו הוא מכסה את הכל, והוא רוצה עוד להתקדם, רוצה עוד ועוד ועוד להתקדם. הוא תמיד מרגיש שחסר לו משהו. כשסיפר את זה לאבא שלו, החליט להביא לו כומר שילמד אותו. ממחשבה למעשה, קרא אליו את הכומר, אבל היה לו תנאי אחד לכומר. לפני שהוא מתחיל ללמד את הבן שלו, הוא סיפר למלך כי במשך שעתיים ביום, הכומר הזה, הוא מתבודד והוא עושה עליית נשמה. וכל מי שיבוא אליו באותן שעות, יכול למות. מי שיכנס כשאני עושה עליית נשמה, זה כומר, כך הוא סיפר להם. הוא יכול למות, ולכן אני מבקש שבאותן שעות הוא לא ילמד, וגם אף אחד בארמון שלא יעז להיכנס לחדר שלי כשאני עושה עליית נשמה. אמר לו המלך, טוב, אלא מה, היה לו בן, היה חכם, אבל היה גם סקרן. ובאחד הפעמים שהכומר הזה התבודד, הוא שכפל מפתח של הדלת, ובשקט ובשקט נדהם פנימה, ואז כשהוא ראה מה שהוא ראה, הוא אמר, ואז ראה אותו הכומר. מה הוא ראה? הוא ראה את הכומר עטוף בתלית ומעוטר בתפילין. כומר עם תלית ותפילין, ועוסק בתורה. ובגלל שבחיים הוא לא ראה תפילין, אז הוא ישר אוטומטית שאל אותו, מה זה הקוביות השחורות האלה שיש לך אחד על הראש, אחד על היד, מה זה הנקודות קשר האלה? מה זה? כשראה שסודו התגלה, סיפר לבן המלך, אמר לו, תשמע, תגילית את הסוד, אז אני אגלה לך גם את הסוד שלי. אני יהודי, ועכשיו אני לומד גמרא. ואתה מאוד חכם, אז מעכשיו אני אלמד אותך גם גמרא. גם בקוריאה יש בכל הבתים שם גמרות יותר ממה שיש בארץ ישראל אפילו. גם הגויים יודעים שהחוכמה נמצאת אצלנו ברוך השם. וכשהוא למד את הגמר וראה את המתיקות, אז הוא שאל אותו, למה אתה מטעה את כל העולם בזהות שלך? אם אתה יהודי, בסדר, מה? ממי אתה מפחד? ענה לו, בגלל שכבר עברו עליי רוב הימים, אני חייב להסתיר את הדת ואת היהדות שלי. יהיה לי בעיות. אם אני לא אעשה את זה, יהיה לי בעיות. מאותו היום, היה הכומר מלמד את הבן של המלך תורה, לא אסטרונומיה, לא פיזיקה, לא כלום מעניין אותו, לא גינוני מלכות, היה מלמד אותו תורה, עד שכשלומדים הרבה תורה, מה רוצים? הוא רוצה להתגייר, אומר לי די, הוא אומר לו די ללמד אותי מבחוץ, אני כבר רוצה להיות יהודי, כל כך מתוקה התורה, מתוקה מדבש ונופת צופים, אני רוצה ליהודי. בעזרתו של הכומר תכנן את הבריחה שלו מארמון המלך, תום שהוא מבקש מאבא שלו, אמר לו, תשמע, פה כבר למדנו הכל, עכשיו צריך לנסוע לחול כדי להשלים עוד לימודים, אני רוצה לנסוע לחול. וככה קרה שאותו בן מלך נסע למדינה רחוקה ששם אף אחד לא מכיר אותו, ושם קבע את דירתו, ועד סוף ימיו היה יושב בבית המדרש ולומד תורה. מת יהודי. נו, אז היא אומרת לו, נו, מה אתה מספר לי את זה? ואז הוא אומר לה, בעל שם טוב, כשבא אותה נשמה לעולם העליון, לא מצאו המקטרגים על מה לקטרג. הרי הנשמה הזאת ירדה לעולם מיסידה במסירות נפש. היא ירדה כדי להציל את העם היהודי. ואחרי זה היא עזבה את ארמון המלוכה כדי להתגייר. על מה יש לקטרג? בכל זאת בא מקטרג אחד שאמר, רגע, מצאתי. אמרו לו, מה מצאת? אמר, שנתיים הוא ינק מאימא נוכריה. הוא שתה חלב. מאמא נוכריה שנתיים, זה הקטרוג. אז יצא פסק דין שהוא חייב לחזור לעולם כדי לנהוג שנתיים מאישה יהודייה. ואז סיים הבעל שם טוב את הסיפור ואמר, את האמא היהודייה שזכית להניק אותו שנתיים ימים, הוא סיים את התיקון שלו, הוא חזר למעלה, זה הבן שלך. היא שמה ככה, נפעמה, אמרה זכיתי, לא אמרה כלום. בזמן הבעל שם טוב הקדוש היה איזה ספר תורה שכל הזמן היו מוצאים בו טעות. וכל פעם טעות במקום אחר. מתקנים פה, מוצאים טעות פה. מתקנים פה, מוצאים טעות פה. הראו את הספר תורה לבעל שם טוב הקדוש, ואמר, צחק. אמרו לו, למה אתה צוחק? מה זה, זה ספר מהודר? וזה, איך אנחנו מוצאים בו כל כך הרבה טעויות? אמר להם, הספר אולי מהודר, אבל כתבו אותו מכסף של אנשים ששיחקו קלפים ואמרו, ולקחו את הכסף של משחקי הקלפים ותרמו כדי לכתוב ספר תורה. וזה, מהכסף הזה כתבו ספר תורה, והלכו וביררו,
אמרו נכון, מהכסף של משחקי קלפים כתבו ספר תורה. אמר הבעל שם טוב, אין לו תקנה לספר תורה הזה. כמה שתתקנו אותו, הוא תמיד יהיה פסול. הוא תמיד, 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 תמיד יהיה פסול. אמרנו, אותו מעשה היה גם עם רבי אלימלך מליז'נס, כבר על הנועם אלימלך, שפעם אחת בא לשכן שלו הצורף, והוא ראה טבעת אחת, והוא לקח אותה וישר זרק אותה. ואמר, אמר לו, למה אתה זורק לי את הטבעת? אמר לו, זה הטבעת הזאת נקנתה מאיסור ריבית. אסור לך להחזיק אותה. חקר הצורף ומצא שהוא צודק. חקר הצורף ומצא שהוא צודק. עוד סיפור אחד ונסיים בעזרת השם. מסופר אחרי שנפטר הבעל שם טוב הקדוש. היה, לפני שנפטר הבעל שם טוב הקדוש, היה איזה יהודי אחד, התחנן לבעל שם טוב הקדוש, ואמר לו, הבעל שם טוב הקדוש, אני רוצה ילדים. אז הוא היה מגיע אליו, והבעל שם טוב כל הזמן היה דוחה אותו בדברים. בכל הזמן נותן לו תירוצים אחרים, ולא מברך אותו. הוא לא הבין, כל פעם הוא בא, זה מברך אותו, זה מברך, אותי הוא לא מברך. עד שיום אחד הוא בא, וכבר הוא לא ביקש, הוא צרח, אני רוצה ילדים! אני רוצה ילדים, ריבונו של עולם, כך. אמר לו, הבעל שם טוב, עכשיו אתה תקבל. למה עכשיו אתה תקבל? כתוב שקרוב השם לכל קוריו, לכל אשר יקראו באמת, ואתה קראת מקירות לבך. עד עכשיו הייתה גזרה, לא יחל לילדים. עכשיו התבטלה הגזרה, בעזרת השם השנה, תוך 9 חודשים יהיה לך ילדים, יהיה לך בן. אבל תזכור מה אני אומר לך, ותיזהר ותישמר. אמר לו, מה? על הילד הזה תשמור כבבת עיניך, אל תשחרר אותו לרגע לפני שהוא עומד ברשות עצמו. כשהוא יעמוד וכבר יהיה ברשות עצמו, אתה יכול לשחרר את הלחץ. עד אז, 100 עיניים על הילד. אמר, בטח, בוודאי, כל כך הרבה שנים חיכינו, 9 חודשים, נולד ילד. ושומרים עליו כבבבת עיניהם. אבל מי שמטפלת בו, זה איזה מטפלת נוכריה. איזה יום יצאו אבא והאימא בחוץ, ובאותו יום עבר בעיר, עבר איזה קרקס. והאיש שומעת שם איזה רעש, איזה קרקס, ובאים קופים ונמרים ואריות והכל. אז היא הרדימה את הילד, והשאירה אותו בבית, אמרה, אני כבר מכיר עד הבוקר, הוא לא יקום, הוא ישן לחיים טובים מול שלום עד הבוקר. אני אלך צ'יק צ'ק, יראה כמה מופעים, אני אחזור הביתה, ושלום על ישראל. הלכה, חזרה הביתה, אין ילד. נעלם הילד. נעלם הילד. הילד נעלם, אין ילד, לא מוצאים אותו. והיא צועקת, ופתאום באים האבא והאמא, מה צועקת, מה קרה? הילד נעלם, אני לא יודעת איפה הוא, לא יודעת איפה הוא. האבא התחיל לבכות, הבעל שם טוב אמר לי, לא להניח עיניי מהילד, והנה עכשיו הילד נעלם, אבל הבעל שם טוב כבר נפטר. אז לאיפה הולכים? הלכו לאדל, הבת שלו, אמרו לה, תשמעי, זה ילד מאבא שלך, הילד נעלם לנו, מה עושים? אמר להם, אתם שואלים אותי, מה אני הבעל שם טוב? אבל רגע, אני אלך להתפלל על הציון שלו, ואולי הקדוש ברוך הוא ישלח להיות משמיים. הלכה להתפלל שמה, חזרה, ואמרה להם, אתם עכשיו מתחילים להסתובב בין עיירות. עיירה, עיירה, אתם עוברים. כל מקום אתם עוברים ושואלים, יש פה ילד, אין פה... אתם לא מדלגים שום עיירה. ככה אתם מתחילים. הם עשו, אם אומר הבעל שם טוב הקדוש, אז זה מה שעושים. הלכו ודלגו, ודלגו ודלגו עיירה. במקום אחד שהם הלכו, אמרו, רגע, היה פה משהו באמצע. ולא היינו, אבל זה מקום קטן, מתחילים לדבר ביניהם, אמרו, הבעל שם טוב אמר לא לדלג על שום העיירה, ככה שידר לבת שלו. אמרו, טוב, בוא נחזור לעיירה הזאת. חזרו לשם, והם נכנסים לאיזה מקום, ורואים, ומדברים בדיוק עם איזה יהודי. אמר להם, היהודים, מה אתם עושים פה? המקום הזה הכי קטן שבעולם אין פה יהודים בכלל. אמרו לו, תשמע, ככה וככה, היה לנו ילד, וחטפו אותו, וזה, וזה. אומר להם, רגע, מתי זה קרה? לפני ככה וככה. אמר להם, רגע, יש פה איזה פריץ אחד. והפריץ הזה כבר שנים, אנחנו יודעים שהוא בלי ילדים, פתאום איזה יום יש לו ילד. איך נראה הילד שלך? ככה וככה וככה וככה. זה בדיוק אותו ילד. עשו את החשבון, זה הילד שלך. עכשיו איך הוא ילך לפריץ? זה פריץ שונא יהודים. זה פריץ רשע מרושע, שונא יהודים, אנטישמי. אמר, טוב, אני אלך לבישוף. ראש, אני אדבר איתו. וידעו שהבישוף היה צריך להגיע אליו באותו יום. כי הם רצו באותו יום להטביל את הילד, להכניס אותו לנצרות. אז אמר, אני אתפוס את הבישוף הזה, לפני שהוא נכנס אליו לסעודה, מה שהם עושים, אני אדבר איתו. תפס את הבישוף בחוץ, וסיפר לו את הסיפור, הוא אומר לו, תשמע, זה בעייתי, הפריץ הזה, אני לא יודע מה אני יכול לעשות, אבל תשמע, אני אנסה, אתה תישאר מחוץ לדלת, תהיה מוכן עם העגלה בחוץ,
ולא יודע, אתה תראה כבר מה יהיה, אתה תדע כבר מה לעשות. נכנס לבישוף הזה פנימה, והוא מבסוט, כולם מוכנים, שולחנות מוכנים, בא עוד כומר, רוצים להדביל את הילד, ואומר לו, תשמע, מספר לבישוף איזה ילד מיוחד אנחנו מבילים לנצרות. אומר לו, למה? אומר לו, זה ילד יהודי. ואמר לי הקומר, קומר זה פחות בדרגה מבישוף. סיפר לי הקומר, אם אני אחטוף ילד יהודי, אני אזכה לעולם הבא, ובכלל אם אני אדביל אותו לנצרות, אז העולם הבא כפול ומכופל. אז זה גם ילד יהודי, ואני גם אדביל אותו לנצרות. אומר לו, איזה עולם הבא, ואיזה העולם הזה גם טיפש. אומר לו, מה? אומר, למה אתה אומר לי ככה? אומר לו, עולם הבא? מה אתה חושב שהילד הזה יעזוב את היהדות שלו? אין שום מצב שבעולם שיעזוב את היהדות שלו. גם עוד 50 שנה אתה תגיד לו מי אתה, הוא יגיד לך אני יהודי. אומר לו, מה פתאום אתה מדבר שטויות? אומר לו, אתה רוצה שנבדוק? בוא תראה, תוציא את הילד החוצה. הילד הזה כבר למד קצת ללכת, לקח להם שנים למצוא אותו. הוא כבר קצת הולך ברגליים. תראה, אם הוא יראה במקרה יעבור איזה יהודי, היהודי הראשון שהוא יראה בחוץ, הוא יצעק לו, אבא, אבא, למה? כי כל היהודים הם אותו דבר. אז כולם יראו לו כמו אבות שלהם. אומר לו, אתה יודע מה, יאללה, בוא נבדוק. הוציאו אותו החוצה. בדיוק מי עומד בחוץ? האבא שלו, האבא האמיתי שלו, עומד בחוץ ליד הזה, והוא פתאום מזיז את הראש, וזה מזיז את הראש, שני המבטים שלהם מצטלבים, הילד צועק, אבא, אבא, ורץ אליו, ורץ אליו בריצה. אומר הבישוף, משוחרר, משוחרר, לך איתו. והוא חזר עם הילד שלו הביתה. אחד מהמופתים של הבעל שם טוב, אחרי שהוא נפטר כבר. זה הבעל שם טוב הקדוש. אני אסיים ואני אגיד לכם מה שאמרתי פה כבר כמה פעמים. אנחנו לומדים פה כל שבוע סיפור מסיפורי הבעל שם טוב הקדוש, ויש עניין ללמוד סיפור אחד, כל סיפור קצר במוצאי שבת. בדרך כלל אני שולח את הסיפור במוצאי שבת. למה? מה העניין ללמוד סיפור של הבעל שם טוב הקדוש ודווקא במוצאי שבת? אז תקשיבו, ובזה נסיים בטוב בעזרת השם. כותב הישועת ישראל במעשה י"ב. פעם בכה הבעל שם טוב, ואחר כך התחיל לשמוח, משמוח. רואים אותו התלמידים בוכה, ואז צוחק. שואלים אותו התלמידים, מה נסגר איתך? מה זה, אתה בוכה, אתה צוחק? אז הוא ענה להם, ישבתי והתבוננתי שאני ואליהו הנביא למדנו אצל אחד, אחיה השילוני. זה היה הרב שלו. וכאשר אומרים שמו של אליהו, מה אומרים אחרי אליהו? אם אני שומע עכשיו אליהו הנביא, מה אומרים? זכור לטוב. ואחרי שמי יספרו מעשה. כשאומרים הבעל שם טוב, לא אומרים זכור לטוב. אומרים בעל שם טוב, בואו תשמע סיפור מהבעל שם טוב. מה זה? זה אומרים לו זכור לטוב, ועליי אומרים סיפור, ושנינו למדנו אצל אחיה השילוני. למה אחריי לא אומרים זכור לטוב? לכן בכיתי, והתחננתי לפני הקדוש ברוך הוא, שאם יספר איש ישראל סיפור ממני ברוחניות, תהיה לו ישועה ברוחניות, ואם יספר ממני סיפור של גשמיות, תהיה לו ישועה בגשמיות. וממשיך הבעל שם טוב הקדוש ואמר, ושמעתי קרוז יוצא מן השמיים שאומר, אשרי מי שיאמין בישראל בן שרה שכל עבודתו היה בעד ישראל בכלל ובפרט וידבר ממנו. ואז תקשיבו טוב, בתחילת שבוע יספר סיפור, יהיה לו שבוע טוב. בתחילת חודש יספר סיפור, יהיה לו חודש טוב. בתחילת שנה יספר סיפור מסיפורי הבעל שם טוב, תהיה לו שנה טובה. ומזה נעשיתי מלא שמחה, שאף שכבר יהיה בעולם האמת, יושעו בני ישראל על ידי. ומכאן מנהג ישראל קדושים, לספר בכל מוצאי שבת סיפור של הבעל שם טוב הקדוש. כי כל מי שמספר מסיפורי הבעל שם טוב הקדוש, יהיה לו סגולה בעזרת השם לשבוע טוב. יהיה רצון שזכותו של הבעל שם טוב הקדוש תגן בעדנו ובעד כל ישראל אחינו. אמן.